הציוץ הימי שלנו הוא באנגלית מלכותית. ציטוטי במכתב של הנסיך צ'ארלס ב-1980. זה היה בדיוק אחרי שהוא לא יכול להגיד את מה שהוא עשה עם קרי... איך קראו לה? קמילה. עם הפרצוף סוס. קמילה. שנחשף היום ב... בדיילי מייל יוקי. עוד לא הבנתי את הקשר, עוד לא הבנתי את הקשר. היהודים הזרים שהגיעו למזרח התיכון מאירופה הובילו לחסר השקט באזור. הטרור ייפסק רק כשהגורמים לבעיות במזרח התיכון יחוסלו. מקווה שלנשיא ארצות הברית יהיה אומץ לעמוד מול הלובי היהודי. עכשיו, הנסיך צ'ארלס... אני מקווה שאימא שלו תשרוד עוד הרבה שנים כמלכה. אני אסביר לכם, הנסיך צ'ארלס הם קרואים משפחת ווינזור. אבל השם האמיתי שלהם משפחת הנובר, הם משפחה גרמנית שהגיעה לכתר הבריטי, ויתרה מזאת, דודו של הנסיך צ'ארלס, שזה שהיה אמור להיות מלך בריטניה, ולא נהיה כי התחתן עם הגרושה, היה לו סימפתיה לנאצים בזמן אמת, אז אני לא מתפלא. הוא ביקר את היטלר, הוא אמר שהוא בן אדם חביב ביותר. בקיצור, מה אתם מתפלאים מצ'ארלס? אתם מבינים עכשיו את ליידי די, למה היא ברחה ממנו, לא? אז אני עכשיו אוהב אותה יותר את הנסיכה דיאנה. את הנסיכה דיאנה. מה אומרים על זה, ענבל? אין הרבה מה לומר, איסן הוא אף פעם לא, אני באופן אישי אף פעם לא אהבתי אותו, אני חושבת שאף אחד פה במדינה, במיוחד באמת, אתה הזכרת בחיוך, אבל מרוב שמאוד מאוד מאוד אהבו את דיאנה, והיא באמת הייתה נסיכה, נסיכת הלבבות, פשוט לא סבלו אותו, ועכשיו אתה מוסיף לנו פרטים שמעצימים את זה. אגב, מה יהיה אם הוא יהיה מלך אנגליה, היהודים החריגים? הוא לא יהיה, אמרתי לך. אבל רגע, ולו יצויר. שהוא יהיה מלך אנגליה. אני פעם השתתפתי בתפילה בבית כנסת אורתודוקסי באנגליה, והייתה ברכה לכבוד המלך. אבו מאזן זה הבעיה החרדית, וצ'ארלס זה הבעיה החרדית. אני שואל. אתם פשוט שוכחים שזאת הבעיה קודם כל של כולנו, של כולנו, אבל בראש ובראשונה של הליכודניקים. אתם לא יכולים מצד אחד לשחק הצהרת בלפור, והבריטים הם באמת המדינות הכי אוהדות את מדינת ישראל. איפה אתה רואה את האהדה? הבריטים הם הכי אוהדים את מדינת ישראל. ודאי, ודאי, אבל רגע, אני שואל שאלה, תגיד לי אם אני טועה, האם בבתי הכנסת האורתודוקסים בבריטניה, אני מתסלש חרדים, מתפללים ברכה לשלום המלכה? ודאי. ודאי, מה השאלה? יפה. אז אני שואל, אתם מבינים? זה מה שרציתי. האם בבתי כנסת אורתודוקסים בבני ברק מברכים ברכה לשלום המדינה? לא. אנחנו לא, אנחנו עושים משבח למלכה. תגיד לי, למה? למלכה! אנחנו עושים משבח למלכה! רגע, אבל בני, הם כל כך ידידותיים כלפינו. אבל תקשיבו רגע, למה הם פיתרו? תפסתי אותו. בני! מה הנושא? למה הם פיתרו? למה הם פיתרו את השרה, את יפה פתל? יפה פתל. בריטים, נו. יפה פתל. אני רוצה להגן על המלכה כנתין שלה. כן. הם לא תתנפו על המלכה שלה. בסדר, אנחנו היינו בעצם. זה נרשם, זה נרשם.